שלום ותודה לכל הצופים שאתם צופים בסרטונים שלנו. רציתי לשוחח היום על נושא של התאזרחות בישראל ועל הדרכים השונות שבהן ניתן להתאזרח במדינת ישראל. מדינת ישראל היא בעצם מדינה יהודית ודמוקרטית, ולכן החוק העיקרי שבאמצעותו אפשר לקבל אזרחות ישראלית הוא חוק השבות. חוק השבות בעצם מיועד בעיקר ובאופן ראשי ליהודים, ויהודים מוגדרים ככאלו שאימם יהודיה או שהם התגיירו על ידי אחד מהזרמים המוכרים ביהדות, הזרם האורתודוקסי, הרפורמי או המסורתי, ושהם אינם בני דת אחרת. ובנוסף לכך, קרובי משפחה של יהודים, שהם בעצם ילדים, בנים או בנות של יהודים, נכדים של יהודים ובני זוג של בנים או בנות של יהודים ונכדים של יהודים, גם הם יכולים לעלות לארץ מכוח חוק השבות, התשי 1950. אבל בנוסף לכך, ישנן דרכים אחרות להתאזרח. והדרכים האחרות הללו בעצם מופיעות בחוק האזרחות התשייב 1952, ובהתאם לחוק האזרחות ישנם סעיפים שונים שמסבירים על אופן התאזרחות בדרכים שונות. ככה לדוגמה, לפי סעיף 4 לחוק האזרחות, כל מי שנולד למי שאחד מהוריו הוא אזרח ישראלי, בין אם הוא יהודי ובין אם לאו, הוא גם אזרח ישראלי אוטומטית, ולא משנה איפה הוא נולד ובאיזה מדינה הוא נולד. כלומר, הדין הישראלי הוא דין דם ולא דין מקום. ישנם מדינות רבות בעולם שאם אתה נולד בתחומי המדינה אתה נהיה אזרח אוטומטי, אבל במדינת ישראל זה לא כך, ואתה יכול להיוולד פה בארץ, ואם אתה לא זכאי שבות ואם ההורים הם לא אזרחים, אז הילד הוא חסר כל מעמד פה במדינת ישראל. ויש באמת הרבה מקרים כאלה שמתעוררים, והחלטות ממשלה מיוחדות אפילו ניתנו במהלך השנים למתן מעמד לילדי עובדים זרים, בגלל התופעה של עובדים זרים שהביאו כאן ילדים, והילדים הם נטולי כל מעמד והם חלק מהמסגרות החינוכיות במדינת ישראל. ובעקבות לחץ תקשורתי ופוליטי, החלטות ממשלה יצאו ולמשפחות כאלו הוא ענק מעמד. אבל זהו בעצם הדין במדינת ישראל, הוא דין דם, ולכן לפי סעיף 4 לחוק האזרחות, ילדים של אזרחים מקבלים אוטומטית אזרחות. יש עוד סעיף שמאפשר את אזרחות, והוא בעצם סעיף 5 לחוק האזרחות. וסעיף 5 לחוק האזרחות מונה בתוכו 5 תנאים שבן אדם שרוצה להתאזרח חייב לעמוד בהם, ואם הוא עומד בהם הוא יכול להתאזרח ושר הפנים רשאי לתת לו אזרחות. 5 התנאים הם בעצם ידיעת השפה העברית, הבת רצון להשתקע בישראל, שאותו בן אדם הוא תושב המדינה, שאותו בן אדם מוכן לוותר על האזרחות האחרת, ושאותו בן אדם יודע את השפה העברית ידיעת מה. עכשיו, 4 מתוך התנאים הם תנאים שהרבה עומדים בהם, אבל התנאי אולי שהוא התנאי המכשיל הוא שהבן אדם צריך להיות תושב ישראל, והמשמעות היא שהוא צריך להיות בעל מעמד של תושבות קבע. והשאלה היא כיצד משיגים תושבות קבע. זאת סוג של דילמה, אין שום נועל או שום חוק שמסביר כיצד משיגים תושבות קבע, ומדינת ישראל מעניקה תושבות קבע בהתאם לשיקולים שלה. כך לדוגמה, לאחר כיבוש מזרח ירושלים, מדינת ישראל החליטה לספח שטחים מסוימים לאחר מלחמת ששת הימים, והחליטה להעניק לכל התושבים שגרו באזור השטחים שסופחו מעמד של תושבות קבע. ולכן כל אותם תושבי קבע, לדוגמה במזרח ירושלים ובית חנינה ובאזורים של אותם שטחים שסופחו, רשאים עכשיו להגיש בקשה להתאזרחות, והם צריכים לעמוד ב4 התנאים הנוספים שמניתי
שהם ידיעת השפה העברית, מגורים בישראל 3 מתוך 5 שנים, הבעת רצון להשתקע בישראל וויתור על אזרחות אחרת, שאגב ויתור על אזרחות אחרת הוא גם תנאי שרבים מתקשים לעמוד בתנאי הזה, בייחוד כאשר האזרחות האחרת היא נחשבת אזרחות שהיא שווה כמו אזרחות אירופאית או אזרחות אמריקאית. אבל יש הרבה אנשים שמוכנים גם לוותר על אזרחותם האחרת, ואם הם עומדים בכל 5 התנאים שמניתי, אז הם גם יכולים להתאזרח בישראל. משרד עורכי הדין כהן דקר פקס ברוש עזר להרבה מאוד אנשים להתאזרח בארץ, בין אם לפי סעיף 4 לחוק האזרחות, כשאותם ילדים נולדו בחול לאב ישראלי והיו צריכים להוכיח את זיקה באמצעות תביעת אבהות. משרדנו עוזר להמון אנשים להגיש תביעות אבהות ולקבל אזרחות בישראל בדרך הזו, ובין אם מדובר בתושבי קבע שמוכנים לוותר על האזרחות האחרת שלהם ועומדים בכל יתר התנאים. משרדנו עזר להרבה אנשים כאלו גם. אז אנחנו נשמח לענות על כל שאלה והבהרה בנושא שעליו שוחחתי כרגע, ואתם רשאים לפנות אלינו עם שאלות בנושא. תודה רבה על תשומת הלב.